אז אלים קיצר להם ל-100. אבל למה זה מטופש הסיפור הזה? למה זה לא דומה לסיפור שלו? מאה שנה זה בכל מקרה היום. לא יכול, זה מאוד קצת. זאת אומרת, כי זה יחס של 1:10 וזה 1:12 כאילו? לא, כי זה 100 שנה זה בכל מקרה הרבה. הרבה ביחס למה? ביחס ל... איך הרבה? הוא קיצר להם את החיים. אפשר לעשות הרבה ל-100 שנה. אפשר לעשות הרבה בחודש או בשנה. למה זה לא דומה הדוגמאות? נו, מה ההבדל בין הדימוי של בן אדם שיושב חודש ליושב שנה בכלא לבין הדימוי של 1,000 שקוצר למאה? מה ההבדל? אתה יודע ההבדל? למה זה לא דומה לכאורה? הוא אומר, הנה הוכחה. יש הבדל בין לשבת שנה לשבת חודש, יש הבדל. אז יש הבדל למה? בליכות 100, ליכות 1,000. פה יש לו ביחס למה שיושב בכלא. זה ביחס לכמה שהוא חי. יושב חודש או שנה בכלא. גם פה יש לו ביחס, ביחס לכמה שהוא יכול לחיות. לא, זה... מה לא? הוא יכול לחיות עד אינסוף, מה זה? נכון, לכן קיצרו לו את זה ל-100. אז הוא מרגיש את הסבל. לא, זה לא... ביחס לשנה בכלא, זה ביחס לכמה שהוא יכול לחיות. מה זה אומר? שהוא לא חי כבר 1,000. אז מה? אז מה זה אומר שהוא ישב שנה במקום חודש? אבל אם זה שנה מתוך 100, אז יש לזה משמעות מסוימת. ואם זה חודש מתוך 100 שנה, יש לזה משמעות אחרת. אבל אם זה 1,000 שנה מתוך האינסוף, או 100 שנה מתוך האינסוף, זה לא חסר משמעות. למה? אבל זה 100 שנה מתוך 1,000. לא, זה 100 שנה מתוך... לא, זה מתוך 1,000. זה כמו שתגיד לו, זה חודש מתוך אינסוף. מי החליט? הוא יושב בכלא ביחס לחיים שלו, זה כמות... אם הוא היה חי יותר, היה חי 1,000,000 שנה. אז זה לא משנה אם זה חודש או שנה. נכון. זה לא נכון, אתה כן היה משנה עדיין. זה משנה לך אם אתה סובל דקה או 5 דקות? כן. יפה, למרות שזה ביחס להרבה שנים, נכון? אם אתה תחיה 1,000,000 שנה, זה עדיין אתה אומר, טוב, לא אכפת לסבול 5 דקות. במקום דקה, מה הקשר? מה ההבדלים? מה ההבדל בין לשבת בכלא לבין שהוא קיצר מ-1,000 ל-100 לפי ההגדה? שזה כרוך בסבל. שזה כרוך בסבל. לא, גם פה, אבל יש. אבל גם פה זה סבל, כי אתה לא נהנה 1,000 שנה, אתה נהנה רק 1,000, ורק 100. אבל זה הפוך. יש לך את הזכות לחיות 1,000 שנה ולא 100. אז יש לך עונש. השאלה באמת אין הבדל בין לחיות 100 שנה לחיות 1,000 שנה? נראה לי שאין בסופו של דבר. באמת, ולחיות 10 שנים או 100 שנה יש הבדל? כן. כן, כן, כי אתה לא מגיע לבגרות מינית, כי אתה לא מגיע לבגרות הזאת. את גם לא הגעת לבגרות זקנתית. את יודעת מה היית עושה אם היית מגיעה ל-1,000 שנים? היית לך את הבגרות של גיל 500. גם את לא הגעת לזה. כשאתה מת בגיל 10, תקשיבי, תקשיבי, כשאתה מת בגיל 10, אתה לא יודע לאיפה לא הגעת, נכון? אתה יודע שלא הגעת לאיפה שהוא, אתה לא יודע שלא הגעת. לא, אתה יודע, אתה רואה, יש לך רפרנס חי מולך, כאילו יש לך, אתה רואה לאן לא הגעת. נו, ושם יש לך מישהו שסבא שלך חי 1,000 שנה. אני לא חושבת שיש עוד לאן להזדקן ממה שמזדקנים, ממה שאנחנו רואים שהם... אם אנשים, נגיד, היו חיים, לדוגמה, 1,000 שנה, אז היו מתכננים את הכל אחרת. נכון. נגיד, לדוגמה, משכנתה, היית משיגה תוך כמה שנות עבודה. נכון. או שלא, היו הופכים את הכל... עושים משכנתה ל-1,000 שנה. ל-1,000 שנה. שואלה 100 שקל לחודש. בדיוק. לא משנה משהו. לא, כי אז היה פחות, היה יותר ביקוש לדירות, כי יש יותר אנשים שחיים. אז זה לא היה משנה. מה ההבדל? תגיד לי, אתה, מה אתה חושב שהוא ההבדל? בין מה למה? בין הדוגמה שלו מלשבת בכלא לבין הסיפור עם החיים. עם חיים מ-1,000 ל-100. אני אסביר את התשובה, התשובה פשוטה מאוד. בן אדם שיושב בכלא, הוא סובל ביחס לאלה שבחוץ. יש לו כל יום בבוקר, הוא רואה את אלה שבחוץ, הוא בפנים, ואז הוא סובל. כל בוקר הוא עושה השוואה. לעומת זאת, אם כולם היו בכלא,
לא היה משנה לו אם הוא חודש או... אם נגיד כולם היו בכלא, כולם איתו בכלא, אין איזה שום משמעות אם הוא נמצא חודש או שנה או שנתיים או מאה שנה או אלף שנה, אין איזה שום משמעות, כי אין לו רפרנס הפוך. עכשיו, אותו דבר לגבי החיים. אם הוא היה אומר, אני אשאיר שלושה אנשים שיחיו אלף וכל השאר ימותו בגיל מאה, אז בסדר, זה משהו אחר, אז אתה יכול לדעת שאתה כבר לא אל, אתה חי חיים קצרים. אבל מצד שני, הרי אחרי כמה דורות, גם אם נגיד חיו אלף וחשבו שחיו חיים ארוכים, למרות שלא ברור למה חיים ארוכים, היום בן אדם שחי מאה שנה, גם הוא חושב שהוא חי חיים ארוכים. תגיד לו, כן, אבל אתה לא יודע שסבא של סבא של סבא שלך חי אלף, הוא לא יודע את זה. זאת אומרת, זה קודם כל זה לא השיג את המטרה, אבל... לא, בעיקרון, אם כולם חיים אלף שנה, קודם כל אין דבר כזה חיים ארוכים, כי חיים ממוצעים. ודבר שני, כי ארוך זה ביחס למשהו, ודבר שני, אם כולם עכשיו חיים מאה, אז מה, אז איך זה הפך להיות חיים קצרים? בדור הראשון, נגיד, אומרים, אני חי חיים קצרים ביחס לדור הקודם, השני דורות שלושה אחר כך, כבר אין לזה שום משמעות, כאילו זה מטופש לגמרי הסיפור. רגע, אבל בדור הראשון, היא ביצה תועלת. באמת, לא היה לי שום תועלת, זה כמו לקחת בור, זה כמו היה בור בכביש. אמרו, במקום שהבור יהיה פה, נשים אותו שם. איזה תועלת תביא? כן, אבל נתן לך תועלת, אתה יכול לנסוע עוד 100 מטר, איזה תועלת תביא? לא. אם היו טיפשים, אז זה הביא תועלת. למה? היה להם מסע השוואה. תגיד לי, יש לי שאלה, מה זה חכמי חלם? מה זה הסיפור הזה, אלא אם הוא חכם חלם? מה זה הסיפור המטופש הזה? מה נסגר לך? לפי מה שאתה אומר... מלא אלוהים, אבל אתה, שהיית, שמעת ממני הסברים, איך אתה ככה לא מבין את הטיפשות שבדבר? לא, אני אומר לה, לפי מה שאתה טוען גם, אתה אומר... יש כביש, יש כביש, יש כביש. בסדר? אתה אומר, זה כביש, כביש. בכביש שמו מחסום. עכשיו, אתה צריך להגיע רחוק רחוק. אז מישהו אמר, אני אעזור לך להתגבר על המחסום, לקח את המחסום ודחף אותו קילומטר יותר קדימה. אפילו שני קילומטר, אפילו לא רואה את זה. ואז נסעת, אמר, הנה, פתרתי לך את הבעיה. אתה נוסע, אתה רואה פעם את המחסום. אתה אומר לו, מה עשית? אמר לך, לא, פתר לך את הבעיה. נכון אבל ששם פתר לך את הבעיה? איזה בעיה פתרת? למה? תקשיב, אם עצם זה שהם חיים חיים ארוכים, זה גורם להם לחשוב שהם אלים, ואלוהים רוצה לפתור את הבעיה הזאת, אז מה הפתרון נותן בלקצר להם את זה למאה? אם הוא אומר, רק הדור הספציפי הזה, מסיבה ספציפית, המספר אלף באופן ספציפי, גורם להם לחשוב שהם אלים, אז הבעיה נפתרה לצמיתות. אבל זו לא הטענה, הטענה אומרת שמאחר שהם חיו חיים ארוכים, אז הם חשבו שהם אלים. אוקיי, ואלף שנה זה מאוד ארוך, אלף שנה זה ארוך. עכשיו, מי מספר כזה סיפור הטיפש שחי מאה, חושב שאלף זה הרבה. הוא לא מבין שאלף זה קצר ביחס לשמש שחיה כבר מיליוני שנים. אתה מבין? אבל בכל מקרה, אז הוא אומר, הוא חי אלף, הוא חשב שהוא אל. למה? למה בכלל, מאיפה נוצר הסיפור? כי מי שסיפר, הטיפש שסיפר את הסיפור חשב שהוא שאומר, וואלה, תראה, הוא היה אל, הוא חי אלף. מבין? אז הוא חשב שאם אני חושב שאם הוא חי אלף זה אל, אז כנראה שגם הוא כשהוא חי אלף הוא חשב שהוא אל. זה כאילו עבד הפוך. עכשיו, כשאתה חי מאה, אם אנשים מתחילים לחיות מאה שנה, עכשיו, מאוד פעם חושבים שהם חיים חיים ארוכים. מה ההבדל מספרית בין אלף למאה? אם כולם חיים אלף או כולם חיים מאה, זה שונה. אז מה, אז איך נפטרה? אז שום בעיה לא נפטרה. לאותו הדור שכן פתר, או לראות הבאים. אתה צודק. לראות הבאים כמו עושה השוואה אחורה, לא? ברור, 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 ברור. אנשים עכשיו, נגיד פרס שחגג 90, הוא עשה השוואה, אני חי חיים קצרים, אני לא חי אלף, נכון? תקשיב. זה הסיפור סופר אחרת. אלוהים ראה אנשים חיים אלף שנה, חשבו שהם חיים חיים ארוכים. דרך אגב, למה הם לא חיים, למה הם לא חיים מעל אלף? למה רק עד אלף? אתה יודע, זה גם היה קטע כזה, שהם כבר מישהו שהם לא אלים. אבל בכל מקרה הוא אמר, אוקיי, איך אני אדפוק אותם? נותן להם 100 שנה. אתה בכלל קצר ל-500, אבל אמר אלף, 100 שנה. ואז אחרי 100 שנה הוא ראה, ואז הם התחילו לחיות 100 שנה, ואז הוא ראה שהפתרון הקודם שלו לא עבד. אז הוא אמר, אוקיי, אם הפתרון הקודם לא עבד, עכשיו צריך לעשות, לחפש פתרון אחר. נו, זה נראה לך הגיוני הסיפור הזה? וכמו להגיד אולי אם פתר בעיה למשך, כאילו, שם פלסטר, שידע שהוא עוד מעט ייפול, כאילו אפילו בן אדם לא היה פותר את זה ככה. אם יש לך, נגיד, לכלוך בבית, ואתה רוצה שהבית יהיה נקי, זה הגיוני שתעביר את הלכלוך מפה לשם? ואז אתה אומר, כן, אבל פתרתי פה את הבעיה. כן, אבל עצרת שם בעיה. מה עשינו בזה? אפילו בן אדם לא חושב ככה. סתם, סתם, בני אדם חושבים ככה, אוקיי? בן אדם יש לו חיסרון, אומר, אני מלא את החיסרון, שהחיסרון יהיה שם. מילא בני אדם חושבים ככה, אבל אלוהים, מה, הוא לא שם לב שיש לו כאילו עוד שני מהלכים, עוד כמה שנים הוא חוזר עוד פעם לאותו בעיה? לאיזה אותה בעיה? אנשים שיחיו מהם, גם עכשיו שהם חיים ארוכים, כאילו זה לא פתר כלום. אז
אם אלף זה מספר קדוש, למה אלף זה מספר קדוש? כי יש לו שלושה אפסים. אז אתה אומר, אם הוא מתקרב לאלף הוא חושב שהוא אל, אבל מאה לשני אפסים הוא לא חושב שהוא אל. אוקיי. אבל אלף זה לא מספר קדוש. אז מה ההבדל בין אלף למאה? לא פתרת שום בעיה. איזה שאלה נוצרה? לא, זה לא סתם, אם אני לא טועה, זה קרה כאילו אחרי המבול. שזה כביכול בכלל נהיה פספישס חדש והכל כאילו מהתחלה. את אומרת את זה כהיסטוריונית? כאחת בעלת הידע הכללי. אני מתכוונת לומר, אם אני לא טועה, מסופר שזה קרה אחרי המבול. כן. לא זה קרה, זה גם המבול לא קרה. איך יכול להיות שזה קרה אחרי המבול אם המבול לא קרה? אז בואו נצא מנקודת הנחה שהמבול כן קרה. אה, אני מניח שזה קרה, אז נניח שגם הסיפור קרה. אני מניחה שהסיפור קרה. דרך אגב, יש עוד הסבר לסיפור. מה עוד הסבר לסיפור? שאנשים חיו אלף שנה, והם חשבו שזה חיים ארוכים. אז אלוהים קיצר את זה למאה. ואז דור אחד אחריהם חשבו שאלוהים העניש אותם. וזה שאחר כך זה לא יסתדר, זה בגלל שאנחנו לא מבינים את השכל של אלוהים. יש לו שכל גדול משלנו, אבל אנחנו פשוט לא מבינים אותו. זה התשובה. כן. אז נשאלה השאלה, אם אתה לא מבין את אלוהים, אז למה אתה מנסה להסביר אותו מלכתחילה? אז להסביר מוציא אותו טיפשי, עדיף שלא תסביר אותו וזהו. תגיד, לא יודע, יש לו את החישורים שלו, כך הוא החליט וזהו. אם אתה מתחיל למצוא הסברים, ההסברים נראים מטופשים. עכשיו, למה בישיבה שסיפרו את הסיפור, אנשים לא שאלו את השאלה הזאת? אתה הבנת? קודם כל עד כאן. אוקיי, אז מה השאלה עכשיו אני שואלת? אז איך אנשים לא שאלו את השאלה הזאת, אבל זו שאלה כאילו כל כך מתבקשת. אז מה התשובה? כי אנשים רגילים לא חושבים, כאילו לא חושבים מהלך אחד קדימה. אתה לא חושבים טוב ורע, אלף שנה זה הרבה, מאה שנה זה קצת, וזה מה, הוא לא חי אלף, הוא חי מאה. אבל הם לא חושבים כאילו, אתה יודע, טיפה כאילו להקטיל ראש, טיפה. אבל אז הוא עשה את זה בשביל חוויית הדלטה, מ-1000 ל-100, ברגע שהם חוו את זה, אוי, פתאום לא... אבל אז זה לא פתר את הבעיה המקורית. לא, זה לא פתר את הבעיה, זה רק נקודתית. אם הייתי מספר לך סיפור על בן אדם, נגיד, שהוא בכביש היה לו באמת את המחסום, הוא פשוט רצה להתקדם עם הרכב, נגיד, הוא דחף את המחסום קדימה, ואז הוא התקדם עוד 100 מטר. באותו רגע, מה היית חושב עליו, שהוא טיפש או חכם? אם הייתי מספר לך שהסיפור סופר עליך, שכל הסיפור שהוא סיפר פה מלכתחילה, זה היה בשביל לרמוז לך עליך סיפור, רק רצינו לספר לך את זה על מישהו אחר. ככה? למה הסיפור מסופר עליך? כמה שנראה לך שהסיפור הזה מטופש, כי אתה אומר כאילו מה, הוא לא רואה כאילו, מה, הוא לא קולט את כל הסיפור הזה להרוג אנשים בשביל שלא לפתור שום בעיה, למה זה מסופר עליך הסיפור? מי אתה הרגת לאחרונה? את עצמך. אתה הרגת רגעי זמן יקרים במאמץ כדי לדחות בעיה. הייתה לך תחושת חיסרון. במקום להבין שיש חיסרון וזהו, אתה הלכת, התאמצת ונלחמת והזעת והשקעת, ואחרי מאבק קשה הצלחת לדחות את תחושת החיסרון טיפה קדימה. היום קרה איזה קטע? אתמול כאילו בערב אני רץ לקנות את כל האוכל והדברים שלי לדיאטה המיוחדת, ואז אני שואל את עצמי כאילו לאן אני רץ? מה בסוף? בסוף אני עוד ארגיש את אותו דבר אחרי כל התהליך, אני אחזור לאותה נקודה. אני כאילו מודע לזה ואני... אבל אתה כל פעם כאילו... שנייה. זאת התשובה? יש חיסרון וזהו? לא, אני רק אומר, למה כשמספרים לך את זה לאלוהים, זה נראה לך מטופש, ועליך זה נראה לך חכם? זה, הבנתי, אבל בוא נתקדם. לא, אם אני מצפה ליותר, שבי זה נוקאוט. תהפוך את זה. מה אתה חושב? אני מבין את הבעייתיות, אבל אני שואל, אם זה הסיפור... פתאום זה בעייתיות, קודם זה הטיפשות, עכשיו זה בעייתיות. זה הקשר לסיפור, זה הטיפשות. הקשר עליך שזה אמיתי? אה? בהקשר עליך שזה באמת ככה? אז זה בעייתיות. אתה אלוהים על החיים שלך,
ואתה לא קולט, כאילו, אתה אומר, טוב, אני אדחה את הבעיה למועד מאוחר יותר. אז מה החיסרון בסיפור? החיסרון של הסיפור זה שהסיפור סופר כפתרון מוחלט. לא סופר אלוהים אמר, אני רוצה לשחק עם בני אדם, בוא נחליף להם את זה. ופעד 100 שנה, שהם יחו 100 שנה והם ידרגלו, נמצא להם פתרון אחר. לא מסופר, סופר. מה שהם חיים, חושבים שהם מילים, הוא פתר את הבעיה. הוא לא פתר שום בעיה, איזה בעיה הוא פתר? באופן יחסי, כן פתר. כן, אבל בתנ"ך לא כתוב הוא פתר באופן יחסי, לא כתוב הוא פתר ל-30 שנה. אבל לא פתרונות זה יחסי, יש משהו. אלוהים פותר פתרונות יחסיים. שני בן אדם בכלל. מה? שני בן אדם בכלל. אלוהים פותר פתרונות יחסיים? אז לא יחץ או שום דבר. אלוהים פותר פתרונות יחסיים? אם הוא מקיים את האדם, אז האדם חיים באופן יחסי. אם עכשיו אתה תלך לישיבה, לאלה שסיפרו את הסיפור, ותגיד לו, תגיד לי, אתה מבין שאלוהים לא באמת פתר את הבעיה? פתאום, אלא התפטרת הבעיה, אתה רואה את זה, זאת אומרת, אני מבין, הסיפור נפטר. מה מסוימת, כן פתר. אתה אומר שזה לא פתרון לכל הדורות. מי פתר? לא לכל הדורות, זה פתרון דור וחצי. אז גם פתרון, דור וחצי זה כלום. אלי, זה אלוהים מדובר פה. הוא תכנן את השמיים ואת הארץ, שלא יכול למצוא פתרונות יותר טובים, מה רק דור וחצי קדימה. אני מדבר על זה שאלוהים לא צריך לעשות מניפולציה מורכבת כדי לגרום לבן אדם לא לחשוב שהוא אל. אתה יכול לעשות שהבן אדם לא יחשוב שהוא אל. אבל הייתה בעיה אחרת, כי כשאלוהים ברא את האדם, הוא אמר אני רוצה לברוא אדם בצלמנו כדמותנו, הוא אמר אני רוצה שהוא יהיה כמוני בכלל. אז אמר לו לא, אבל אל תאכל מעץ כדי שלא תהיה אל, אז כאילו תחליט. אז למה בראת את העץ מלכתחילה? הוא אמר אני רוצה שהוא יהיה כמוני, ואז הוא שואל. טוב, מה המוסר השכל של הסיפור? מה המוסר השכל? אתה הבנת את ההבדל בין הסיפור של הכלא לסיפור של החיים? כן. מה הבנת? כי בסיפור של הכלא, יש לו השוואה של המצב שלו בכלא ביחס לאלה שנמצאים בחוץ, אז כל הזמן כאילו עושה השוואה. לכן, במהלך השנה יכול להיות לא רק כל השנה. איפה לאחרונה ראית אנשים שנמצאים בתוך כלא, או שהם לא עושים השוואה לאנשים שבחוץ? איזה כלא לדוגמה? הכלא של כדור הארץ. כדור הארץ זה גם כן כלא. אתה נולדת בתוך כלא, קוראים לו כדור הארץ, אתה לא יכול לצאת ממנו. אז מה, אתה מרגיש רע מזה שאתה בכלא של כדור הארץ? שאתה אומר, למה בכלא? לו יצויר שעכשיו נגיד חצי מהאנושות הייתה מתחילה לטוס לטיולים לירח. הייתה חוזרת עם תמונות מהירח וזה. היית מרגיש רע, אני כבר לא יכול לצאת מהארץ, אני לא יכול לצאת לחלל. אני כבר חודש תקוע פה בכדור. אתה מבין, אלא מה, שאם כולם נמצאים פה בכדור, אתה אומר, טוב, זה הכלא, כאילו, בסדר, זה הגבולות. זה מראה לך ש... אז מה ההבדל בעצם? נגיד, גם אתה נמצא כל מיני בתוך כלא, אתה נגיד לא יכול לעבור את המים, יש לך ים, אתה לא יכול להיכנס פנימה. צריך להתאמץ כדי להיכנס למים, אתה לא יכול לצאת החוצה. יש לך גם גבולות, אפילו בירח, אתה לא יכול, כאילו, אתה לא יכול לצאת מהגלקסיה שלנו, לא יודע מה. אפילו הרבה פחות מהגלקסיה אתה לא יכול לצאת, אתה לא יכול נגיד לצאת מהחללית, זה מה יש. אז למה נגיד שבן אדם בכלא, לכאורה מה ההבדל? שרק אמרו לו במקום שלא תוכל לנסוע 1,000,000 קילומטר, אתה לא יכול לנסוע 1,000 קילו, יש לך טווח יותר קטן. מה ההבדל? כי פה הוא עושה השוואה, הוא אומר לא, אבל אני יכול להיות מעבר לקיר הזה. אבל פה הוא אומר, טוב, אני לא יכול להיות מעבר לכוכב הזה. תאר לעצמך, שהיה אפשרות, נגיד אתה יושב בחוץ, יותר אנשים באים, נוחתים לכדור הארץ מכל מיני כוכבים. נוחתים מהכוכבים, נוחתים. וכולם, מי שרוצה, לוקח מזוודות, נוסע, חוזר מהכוכבים, ורק אתה אומר לך, אתה יש לך עונש, אתה חייב להישאר בכדור הארץ. אתה יודע, נשאר מהכוכב למעלה, אתה מדבר איתו בסקייפ מהכוכב למעלה, והוא אומר לך, כן, אני עכשיו פה בכוכב, וזה, מהכוכב אחר כאילו נמצא. ואני אומר, וואו, למה אני תקעו אותי פה בכדור, אני לא יכול לצאת. אבל אם אמרו לך, אף אחד לא יכול לצאת, אתה אומר, טוב, מי חשב על זה שהוא בכלא של כדור הארץ? למרות שמי חשב על זה שהוא בכלא של כדור הארץ? בני אדם, אלה שבנו את החלליות. ומה האמת, איזה כלא אחר כולם נמצאים בו? בכלא של הזמן והמקום. אתה לא יכול לצאת מהמקום. יש מקום, אתה לא יכול לצאת מהמקום. אתה יכול לצאת מהמקום? יש מקום. גם אם אתה יכול לנסוע, אתה לא יכול לצאת בדימיון במקום.
אתה לא יכול, אתה יכול לדמיין שאתה לכוכב אחר, אבל אתה יכול לדמיין שאתה לא נמצא בשום מקום, שאתה נמצא מחוץ למקום. יש מרחב מקום, גם אם אתה יכול לנוע בין הכוכבים, אתה לא יכול לצאת ממנו, כי לא משנה כמה רחוק טיסה, אתה עדיין בתוכו. אתה לא יכול לצאת מהשליה שאתה במקום, אתה לא יכול לצאת מהמחשבה שאתה נמצא במקום כלשהו. כן, יש מקום אינסופי. לא משנה כמה רחוק טיסה, באיזה מהירות טיסה, אתה עדיין בתוכו. תגיד שאתה טוסי רחוק, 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 עדיין בתוך מקום. אז אתה לא יכול לצאת למקום, אלא מה? אז למה זה לא מפריע לך שאתה לא יכול לצאת במקום? כי אתה אומר, טוב, זה מחויב. אבל מה האמת? שגם פה, כמו שהמציאו חלליות לצאת לכוכב האחר, גם יש דרך לצאת מהמקום. איך אתה יוצא מהמקום? אבל יש אתה מבין למה יש מקום, למה יש מקום? כשינוי. מה זה מקום? תחושה של שינוי, של צורות. ואם אתה מטיל ספק בשינוי של היש ואין, אז אתה גם יוצא מהמקום. טוב. כן. גם בבית כלא, אני חושב שאחרי תקופות, אבל אני יכול להתנגד לזה. אני חי ככה, אני חי ככה. יש הרבה אנשים שנמצאים בכלא, נכון, שרגילים, שלא רוצים לצאת, אפילו שבאים לשחרר אותם ומסרבים. אז מהבחינה הזאת זה כן דומה. אפשר יש כלא וחיים זה גם אותו דבר. כל אותו דבר. אבל יש לי שאלה גם. השאלה גם באמת אם יש פתרון, מחפשים את הפתרון המוחלט, השאלה אם יש פתרון כזה בפתרון. נניח שאין כזה אז. זה ברירת מחדל. אז תפסיק לרצות אותו. לא. אז מה זה עזר? אם אתה סובל, אתה סובל לא בגלל שיש פתרון מוחלט, או שאתה רוצה להגיע לשם. זאת אומרת, אם יש או אין זה לא משנה, מה זה משנה שאתה רוצה? שהוא יכול להמשיך לרצות, או שזה יותר? הרצון שלו לפתור מבוסס על זה שהוא חושב שזה אפשרי? לא אפשרי. הוא שאל אותי אם יש. אמרתי לו, אם אין, לא תרצה.